התכנסנו כאן באמת להוקיר את הקליטה המיטבית המתרחשת בבתי הספר שלכם. אבל זה לא מובן מאליו. פרס עושים כדי באמת להציף דבר שהוא לא מובן מאליו. אנחנו נעבור לראות קטע דרמה בביצוע של מורים חדשים שמלווים אותנו עוד בשנת הסטאז'. הם להקת הסטאז' שלנו. והם ידגימו לנו קטע מתוך סיפור אמיתי של מתמחה ששלחה אלינו, ועל רקע זה עוד יותר נבין את מהות הפרס והצורך לתת אותו והצורך לדבר על תהליכי קליטה מיטבית. אז נזמין בבקשה את התיאטרון של ערן בן צבי, לי גרין, עדי גוטליב, כולם מורים. אני ציפורית, מורה מוסמכת לבלט קלאסי. בפועל אני מלמדת סוג של תנועה ומחול, בעיקר משחק הפסלים על כל צורותיו, לכיתות י' בבית ספר נעשה ונשמע בגבעת חביבה, מחכה שהסטאז' ייגמר כבר. שלום, אני מר גבעול, מנהל בית הספר, אבל אתם יכולים לקרוא לי אלי. בשבילו אני לא אחרת מאשר התפורנית המלבישה והמפיקה בפועל של פסטיבל האביב שמתקיים בעוד 3 שבועות. ואל תשכחי צופיפית. אני קוראים לי ציפורית. כן. שאת גם אחראית על ההפסקות הפעילות, העמדת טקסי בית הספר ו... תורנית בהפסקה הגדולה בימי שלישי. אני סיגלית. סיגי, המורה לספורט. וטוב, תראו. צללית. אני ציפורית. כן, תגידי, מה קורה עם פסטיבל האביב? את יודעת שיש רק עוד 3 שבועות עד הטקס. אהובה וסיגי אמרו לי שיש בעיה עם כיתות י'. מה את אומרת? אולי תכיני איתם איזה קטע ריקוד, איזה משהו ג'אז, אה? מה יש? זה מה שהצעירים אוהבים היום, אה? איזה קטע קטן, אה? זה בטח קלי קלות בשבילך, אה? בהצלחה. אהובה אמרה שזה צריך להיות קשור ליציאת מצרים, כי זה מתאים למיצג שלהם. כן, ממש, יש לי זמן לזה. סנדוויץ' בבוקר אני לא מספיקה לאכול. מה זה? מה? סיגי. כן. סיגי. דיברת איתה לגבי טורניר האתלטיקה, אתה יודע, זה נופל בדיוק על טקס... סיגי, סיגי, בואי רגע בבקשה. כן, היי. תגידי, סיגי. מה קורה עם טורניר האתלטיקה? את יודעת שזה יוצא בדיוק באותו יום של טקס קבלת האביב, ופה צנונית... ציפורית. כן. היא אומרת שהיא לא תספיק להגיע את אולם הספורט בזמן. אמרתי לה, אין מצב שאני מקדימה את הטורניר. שעובדים במקלט, מה קרה? גם ככה הם עושים שם את כל החזרות. אז יש שם כמה צפרדעים, אז מה? דווקא מתאים לפסח, אה? או... שסדרו את האולם אחרי הטורניר, כמה זמן זה כבר ייקח? תשאירו לי מסודר, כן? אולי תעזרי לה לסדר, אה? אולי רק תעזרי לה להביא את הפירמידות מהמחסן, אה? אחרי הטורניר! אל תדברו איתי יומיים! שואלים את בטי נעשו! מה קרה? גם ככה הם לא בכושר שיעשו משהו, לא יקרה להם כלום. טוב, חייבת לרוץ, אני תורנית בהפסקה. בוא נע, תעזוב את הכדור! בוא נע! גם כן, מורה לספורט. קחו כדור ושחקו מחניים, הדבר היחידי שיודעת לעשות. טוב, אולי באמת כדאי שתבקשי מכיתות י"ב לעזור לך, כן? זה לא משנה, טוב, אני אעשה את זה. מר גבעול, מה עם ה... אני שלחתי לך חשבוניות כדי שתביא לי החזרים על התפאורה והתלבושות שקניתי. ומה עם התאורה? אנחנו דיברנו על תאורה. זה, דברי איתי שבוע הבא, אני אברר עם גיסי, אולי הוא יכול לסדר משהו, אה? מקסימום, יופיעו בחושך. נגיד שזה קשור למכה התשיעית. טוב, דברי איתי יום ראשון. שני, יום שני. מר גיבול? כן. אולי תבוא לי עוד חזרות שלנו, באמת, אם יש לך הערות או משהו שיפור. סומך עלייך, באמת. אני אבוא לטקס. טוב, אני חייב לרוץ, באמת, יש לי פגישה מאוד מאוד חשובה. נמאס לי כבר מפסטיבל האביב הזה, כל שנה אותו דבר. די, זה החלטתי סופית. אני דון, ציפורי דרור, הודעת התפטרות מצוות בית הספר. מר גבעול הנכבד,
הרי אני לא ידיעך על התפטרותי מתפקידי כמורה לתנועה ומחול. אנא הסר דאגה מלבך, כפי שהבטחתי, בכוונתי להשלים בשבועות הקרובים את מלאכת העמדת הטקס. עדיין לא נמצאה מי מבין מורות בית הספר תסייע לי ביום המופע בארגון עולם הספורט. טרם שולמו לי החזרי הוצאות בגין רכישת חומרי יצירה. מהסיבות הרשומות מטה אני לא אוכל להמשיך את התפקיד. אני מוצאת שתלמידים חסרי מוטיבציה ואינם נוטים לשתף פעולה. עיקר המאמץ והזמן בשיעור ממוצע לטיפול ענייני משמעת. מעורבות הצוות בעבודתי אינה מורגשת. מחנכות הכיתות לא ססות לעזור לי, מצויה בקונפליקט מתמיד עם אחדות ממורות בית הספר. מצופה ממני להפיק את טקסי בית הספר השונים, ובכלל זה את פסטיבת קבלת האביב ללא כל תוספת של שעות לימוד וללא סיוע של אנשי הצוות. התנאים בהם אני נדרשת ללמד אינם מאפשרים לי לעבוד בברכת שנה פוריה. המכתב אף פעם לא הגיע לבית הספר, בגלל כל העניין של הדואר, כל ה... אתם שואלים איך היה טקס פסטיבל האביב? היה מדהים. לפני המופע, ארגנתי את אולם ספורט, בסוף דחו את טורניר האתלטיקה ביומיים, וסחבתי, ציירתי, גזרתי, מדדתי, תפרתי, פרתי והלבשתי. וביום המופע מסתבר שמשה, הגיס של מר גיבול, הוא תאורן והבימה. דווקא בחור, מה זה נחמד? אני ואהובה עזרנו עם המוזיקה. וילדי כיתה י' רקדו את ג'אז הפרעונים, היו ממש מתוקים. כל הכבוד. תודה. אריאלה היועצת אמרה שהיה מקסים, ואבנר המחנך של י' א', אחת, אמר שהוא אף פעם לא חשב שהתלמידים שלו כל כך מוכשרים. והוא גם ציין שההפקה הייתה מאוד מקצועית. ומר גבעול? נחת, באמת. אני כל כך מתרגש באירועים האלה. מרוב התלהבות, בטעות דרכתי על אחת הפירמידות. לא נעים. ציפורית. מה? נכון. זה השם שלך. שנה הבאה, מבטיח לך, אני קונה תפאורה חדשה. בימים שאחרי המופע הרגשתי סוג של מרוצה על המצמיס, הלכתי ככה בחדר המורים עם חיוך, והתחלתי לחשוב מה אני אעשה בשבועות, איזה מחולות. האמת, זו פעם ראשונה שהתחלתי להבין מה התכוונה רוחלה, שהיא אמרה שלמקצוע הזה מתמכרים. תודה לכם. אין ספק שהסוף הטוב שהיה כאן הוא באמת משמח, אבל אנחנו יודעים שלא תמיד זה כך. ועל רקע מה שראינו, עוד יותר עולה הצורך להבין את מהותה של הקליטה הראויה. האנשים עצמם באים עם המון אנרגיות והם רוצים להצליח, וכשהם חווים הצלחה, אפילו כשסביבם לא היה טוב, הם ממשיכים. אבל כשסביבם המעטפת היא מביאה הצלחה, אז אדרבה, הם נשארים, הם אחר כך ינחילו את זה גם לדור הבא. אנחנו מתכבדים לשמוע את דברי הברכה של אייל רם. אייל הוא סמנכ"ל במשרד החינוך, הוא מנהל מינהל עובדי הוראה. אייל, בבקשה. שלום לכולם. היה מאוד מאוד מעניין להסתובב בסדנאות, אבל איכשהו אני חושב שההצגה הזאת ובכלל הנושא והשם המופלא ליום הזה, אני חושב שמזמין כל אחד להסתכל על המקום שבאמת הוא חדש בו. ואני, בהיבט שלי, אני באמת יכול להגיד שהחדש הוא אני. אני חושב שכל אחד יש את הרגעים האלה, ואני ביום כזה, באמת גם בהסתובבות בין הסדנאות, מאוד חיבר אותי לכל הפלטפורמה שמאפשרת לך בעצם לעשות את העבודה שלך או לא לעשות את העבודה שלך. זה איך המנהלת שלך מתייחסת אליך, ואני ככה, רצים לי עשרות דברים ביום-יום שלי, ואיך קולגות שלי ומכבדת אותנו פה גם מנהלת מחוז תל אביב חיה שיטאי, שאנחנו דיברנו לפחות פעמיים היום רק. והמורה החונך הזה, שהוא דמות כל כך חשובה, שהיה מקסים גם לפגוש אותו גם בסדנאות, שהיא, לשמחתי, גם כחדש במערכת החינוך, אין תפקיד ממוסד כזה עדיין. עד ששרה לא תנהל את המשרד, אז לא יהיה איזה תפקיד מסודר כזה ממש.
אבל בינתיים לי, לשמחתי לי, יש סוג של חונכת, שזאת גילה נגר, שהייתה בתפקיד לפניי, והיום המשנה למנכ"לית, ובמידה רבה ליוותה את כל המהלך של הקמת הפרס הזה, וככה מגיע לה תודה על זה, ואני מודה לה ברמה היומיומית, גם כמישהי שחונכת אותי. ואתם יודעים, חדש במערכת הוא צריך להבין את הפוליטיקות, והוא צריך להבין את הערוצים של איך מבקשים את הבקשות, והוא צריך לעשות חברים, פשוט לעשות חברים לפעמים. מי אוכלים צהריים? אני באתי מהמכון לחינוך דמוקרטי, תמיד אומר שיום חמישי זה היום האהוב עליי, אני גר פה בשכונה, ולהגיע למערכת, לא ידעתי מי אני הולך לאכול צהריים בהתחלה. ואני זוכר שאמרתי לעצמי, שאני באמת, אני בא לשנת ניסיון. אני הגדרתי בלב, אני בא לשנת ניסיון, אני לא יודע אם אני נשאר אחר כך. וכשנפגשנו קודם בחוץ, אז ככה סיפרת, מישהו שאל אותי, טוב, אז מה המספר שלך? 050628? ואמרתי, לא, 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 אני לא שיניתי את הטלפון הקודם שלי. נשארתי בטלפון הקודם, כי אמרתי, אני בא לסוג של סטאז'. נראה מה יהיה. מה זה? זהו, מאז לא. אני יכול להגיד היום, אחרי באמת החששות האלה של הסטאז'ר ככה, שהיום הזה מפגיש אותנו, ואני חושב שאי אפשר לעשות את העבודה אחרת, בלי להתחבר רגע למקום שבו הם נמצאים. אני חושב שכל אותם חונכים ומנהלים שעושים את העבודה הטובה, וזה מעניין אותם, כמו כל מי שנמצא פה באולם, זה המקום הזה שאנחנו מסוגלים להיכנס לנעליו של האחר, ולזכור גם את עצמנו ככאלו, וזה מנוע מאוד מאוד חשוב, אני חושב, לתוך התהליך הזה. ואני מבחינתי מאוד מאוד זכיתי, היום אני כבר מהסטאג'רים שכנראה לא יפרוש, אומר לעצמי, טוב, אני פה לפחות 5 שנים, ומריש הרבה הרבה רוח בגבית במפרסים שלי, ומהבחינה הזאת אפשר להגיד שאולי תהליך הקליטה מגיע לו פרס. למרות שזה מאוד מאוד מסובך, וזה דבר יומיומי, והוא מאוד מאוד הפכפך. אני חושב שיש עוד משהו אצל הסטאג'רים בתהליכי קליטה, שהדברים הם מאוד מאוד רגישים, כי עוד לא נבנו שכבות של אור להתמודד עם זה. ולוקחים ללב נורא דברים. גם יש כזה שמחה נורא גדולה והתרגשות, לפעמים אופוריה כזאת של וואו, איזה יופי ואיזה כיף, וגם זה יכול בשנייה ליפול. ואני חושב שאלה חוויות שמאוד מאוד חשוב להבין, והתהליך הזה שאנחנו ממקדים עליו את המבט ומסתכלים עליו, ולומדים כל כך הרבה דגמים ומודלים איך לעבוד איתו, זה נורא חשוב, ומעבר לכל זה המון המון אהבה. אני באמת, משהו שהיה מאוד מאוד מורגש בסדנאות, והוא מורגש פה היום לאורך כל היום. תראו, המספרים אתם בוודאי מכירים. 36% עוזבים ב5 שנים הראשונות. השבוע שרה ואני ניסינו לנתח את דוח טליס האחרון שיצא, שמראה ש... יש פער איך שהמנהלים ואיך שהמורים תופסים את זה. אני לא יודע אם אתם מכירים, שהמנהלים אומרים, ש-80% מהמנהלים אומרים שיש פעילות טובה, עוצמתית עם הסטאג'רים, שהם מאוד מאוד מוחזקים, שזה פורמלי הרבה יותר גבוה מבעולם, שזה דבר מדהים שקרה עם המנהלים בישראל. לעומתם, רק 50% מהסטאג'רים מרגישים שיש הרבה פעילות פורמלית שמחזיקה אותם. אני לא יודע אם הם סופרים את הסדנאות סטאג' במכללה בתוך ההחזקה, יכול להיות שהם פשוט צריכים עוד ועוד ועוד ועוד, כי זה דבר שדורש כל כך הרבה שאלות גדולות. אבל אני חושב שהיום כמו היום הזה, שאנחנו חונכים פה איזשהו, גם את הספרון של דגמי הקליטה, גם הפרס הזה, זה בדיוק עוד מסורת חשובה, בתוך רצף של דברים שחשוב לי כן להזכיר אותם פה, שנעשו בשנים האחרונות, שהם נועדו באמת לשים איזה זרקור ענק על התקופה הזאת, וכדי שנצליח לעשות את זה טוב יותר ולהשתפר בזה כל הזמן. אז אחד, זה כל היחידות, נמצאים פה הרבה מהיחידות שאני ככה מכיר, היחידות במכללות, היחידות של הכניסה להוראה במכללות, והרפרנטים באוניברסיטאות, והרפרנטים במחוזות, שיצא לי להכיר אותם באמת, וזו חבורה כל כך מסורה, שגם עם חברי הענף שככה מחזיקים ומנהלים את כל המהלך הזה, אין חבורות כאלה, זה באמת חבורה מופלאה, אני תמיד אוהב, תמיד אני אומר לשרה, תזמיני אותי כבר אליהם. הדבר השני זה החונכים, עם הקורסי החונכים, שהיום תוך כדי המעבר בסדנאות, הבנתי שבעצם החונך יש לו איזשהו סוג של תפקיד של מין מנהל משאבי אנוש
בבית ספר. וזה תפקיד נורא מעניין שאנחנו צריכים עוד להעמיק בו ולחשוב עליו ולחשוב לאן הוא יכול להתפתח ומה עוד כדאי שהוא יעשה וכולי. הדבר הנוסף זה שלספר לכם משהו שנמצא לנו בקנה, ואני מרשה לעצמי להגיד כי אנחנו מעריכים שבמאי הוא יצא לדרך, וזה מערכת השמה דיגיטלית שתסייע למתמחים למצוא עבודה ותסייע למנהלים למצוא מתמחים. עוד לא צריך, אם יכול למחוא כפיים זה כשיהיה וכשהיא תהיה טובה, אבל כן לספר לכם שזה משהו שנמצא לנו בקנה, שאנחנו מקדישים לו הרבה מאמץ. בעצם אתם יודעים שהיום הסיפור הוא שמנהל רוצה, מחפש מורים, הוא מתחיל להתקשר לאיזה חבר שלו במכללה, ומורה שמחפש מתחיל לדפוק על הדלתות, ואנחנו שם זמני edudate, כמו jdate כזה, שעושה שידוך. אנחנו השדכנים בין המערכת משדחת, בין מנהל לבין מורה, ומאפשרת להם להיפגש ולראות אם זה זה. ולצאת לדרך המשותפת ביחד לשנת ניסיון, לעבור לגור ביחד, ואז ככה לראות מה קורה. אז זאת הזדמנות נורא גדולה, ואני מקווה שהמערכת הזאת היא באמת נשיק אותם. הדבר הנוסף הוא שאנחנו עובדים כרגע עם אבני ראשה מאוד חזק על הכשרת ופיתוח המקצועי של המנהלים, להכניס את היחידות האלה של התמחות וכניסה להוראה בצורה יותר ברורה. ברור לנו לגמרי שאם המנהל יגיד צפפית עוד שלוש פעמים, אז היא גם תשלח לו את המכתב, ואם הוא לא יגיד ציפורית בזמן, משהו בקשר הזה נעלם. ועוד מהלך גדול שרובכם בטח שמע ומכיר, הוא לוקח בעצם את מכניס משהו מתפיסת הסטאג'ריות בעצם לתוך ההכשרה, בעצם את המודלים של ה-PDA, של ה-PDA, של ה-Professional Development School, שכבר רצים כעשור במדינה, ונמצאים פה כמה בתי ספר שמספרים איך זה קשור ומחובר, שיודעים גם לקלוט סטודנטים במהלך ההכשרה שלהם. אז פה באמת אנחנו היום נמצאים ממש אחרי השקה של תוכנית שנקראת אקדמיה כיתה, שבעצם סטודנטים יגיעו לשנה שלמה, לשלושה ימים בשבוע, לתוך בתי ספר במהלך ההכשרה שלהם, ואז יש סיכוי שהם יחוו חוויה של בית ספר מיטבית יותר, וגם הכניסה שלהם להוראה תהיה טובה יותר. ואנחנו מצפים שהיא באמת תעזור גם להורדת הנשירה. על כל המהלך הזה, היה צריך באמת להשקיע בו המון אהבה, ואין אדם טוב יותר מזה מסרה, שהיא באמת, אני חושב, גם נפש בריאה. סרה, אני אגיד לך, שגם את ככה ממש נפש בריאה, וגם שהיית חונכת שלי בהרבה, ועדיין בהרבה דברים בתוך המנהל, אז הרבה תודה. וסרה ככה קיבלה עוד כל מיני סוגיות שונות במנהל, כמו מורים עולים, שזה תחום עכשיו שמאוד מאוד מעסיק אותנו, ועם כל העלייה הצפויה מצרפת, וכל העולם של מורים עולים בכלל, שהגיע ממקום אחר במשרד, וקיבוץ של כל התוכניות הייחודיות במשרד, והבנייה של ניסיונות של תוכניות הכשרה שהוקמו בעיקר על ידי נוח באגף ההכשרה, איך להפוך אותם לגם תוכניות השמה, ואנחנו עובדים עכשיו על המון תוכניות כאלה. אז המון תודה לכולכם, ומתנה קטנה שחשבתי בכל זאת להראות בשביל התרוממות הרוח, יום חמישי, אנחנו בתל אביב היום, לא צריך לנסוע מירושלים לתל אביב, זה את השקף הבא שחלקכם יצא כבר לראות, אבל בכל זאת ככה לרובכם לא. השקף הזה זה נתוני למ"ס, השקעה מרכזית לסטטיסטיקה שהגיעו אליי לפני בערך חודש, חודש וחצי, והם שאלו 7,500 בתי אב לגבי המרוצות שלהם מהעבודה. כמה אתם מרוצים מהעבודה? וזה מייצג 5 מיליון איש באוכלוסייה, ומה שאתם יכולים לראות פה בכחול כה זה מרוצים מאוד, ובתחלת זה מרוצים. אתם יכולים לראות שאחרי המרצים באוניברסיטאות ובמוסדות להשכלה גבוהה וכמה מנכ"לים נמצאים גננות, מורים בבתי ספר יסודיים ומורים בבתי ספר על יסודיים. ומיד אחריהם עובדים אחרים בתחום ההוראה, וכל אלה נמצאים הרבה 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 לפני הכל. כלומר, יש לנו מקצוע נפלא, ויש לנו דרך אדירה, ורק צריך לדעת לקלוט טוב, ותודה לכם על כל העשייה. המקום הזה של החדש, להגיד שהוא חדש, המקום הזה של החדש, לראות מה מסביבו, זה בעצם מראה על מסוגלות מקצועית. ולא כולם כמוך יכולים להגיד אני חדש.
בדרך כלל המורות החדשות, המורים החדשים, שואלים אותם, את חדשה? אני לא, אני כבר המון שואלים פה. כי כשהיא חדשה, אז כאילו, למה נתנו דווקא לכיתה שלנו את המורה החדשה? ומה הם רוצים עם החדשה? הם נורא מתביישים מהחדש. החדש תמיד זה קונוטציה של, אתה לא יודע, של טעויות, של למה בחרו אותך. אנחנו באמת רוצים לבוא, שההורים החדשים יוכלו להגיד, אני חדש, חונכת, אני לא מכיר מה קורה. אני עם הילדים, אני אוהב אותם, אני נשאר פה, יודעים את השם שלי. והאמת היא שכל מי שנמצא פה באולם הזה, הוא עשה את זה. הוא גרם לכך שיש הרבה מורים ומורות שסיפרו ב... כן, כמוך, ואפילו בהתרגשות. אני חדשה פה וקלטו אותי ועשו איתי וזה, ולכן אנחנו התכנסנו פה קודם כל להגיד המון תודה וגם ללמוד מההצלחות. בעצם פרס הקליטה, על מה הוא ניתן פרס? על תרומה ייחודית לקליטה מיטבית של מתמחים ומורים חדשים בשלב הכניסה להוראה. כי מורה שנקלט באופן מיטבי, הוא מפתח בעצמו מחויבות ומוטיבציה לתפקיד. מורה שחווה תחושת הכלה, הוא ייטיב עם תלמידיו. מורה שנקלט היטב היום, הוא תורם למערכת אחר כך. כי אנשים הם מחקים את הדפוסים שהם חוו. יש כאלה שאומרים לי, תפסיקי, מה? אותי זרקו למים חמים. או, למים חמים? לא. למים עמוקים. אני קפצתי למים. מה עכשיו מפונקים? מצאתם לכם אגף להיבנות בו. כאילו מה? אנחנו גם היינו ככה, נשארנו. הרבה פעמים עלייה אחת לא יכולה לקבל את השנייה, כי היא עדיין בכעס על מה שהיה לה. אבל השקעה במורה חדש כעת מבנה את המנהל הבא, את החונך הבא. ואז כשהם חוו את הקליטה הנכונה, אז גם הם, את חדשה, בואי. אמות המידה שהיו לפרס הקליטה המיטבית היו 4 אמות מידה. דבר ראשון, מתן תנאים מאפשרי הצלחה. מה זה אומר? שיבוץ עולה מבחינת מקצועות ההוראה, מבחינת אופי הכיתות, הכיתות הכי קשות, לא משנה מה הוכשרת, אנחנו צריכים את זה, לא זה. פיצול השעות נורמלי, וגם מענה לצרכים מיוחדים. זה נקרא תנאים מאפשרי הצלחה, בשביל לצמוח שם. דבר שני, שעל זה דיברנו היום, וגם זה מופיע מאוד יפה בספר, וגם עוד, גם ראינו את זה בחדרים, שקיים איזשהו מודל קליטה בית ספרי. כי חוזר מנכ״ל יכול לתת הנחיות, אבל בית ספר שעצמו מבין את זה, אז הוא מפתח משהו מלמטה, איזשהו מודל קליטה, שההנהלה ובעלי תפקידים מרכזיים שותפים במהלך הקליטה. כולל נותנים גיבוי במקרים של אירועים חריגים שהם קורים. כמו המנהל יודע מי החונך, מי המלווה, וזה לא שהוא אומר, מה, אצלנו יש חונך? מה, מקבלים על זה כסף? כאילו, מה, אני אומרת לו 10 שנים יותר, אני אומר, גם, לא יודעים, אצלי, לא יודעים, לא. מודל קליטה זה אומר שהמנהל וכל הצוות יודעים שיש כזה דבר, קולטים אנשים. דבר נוסף, בנוסף לחונך ולמלווה ולמנהל, תחושה של קולגיאליות בית ספרית ושיש אחווה בצוות. העמיתים הוותיקים נוטלים חלק בקליטת החדשים. גם מעבר לליווי האישי הפורמלי של חונך ומלווה שנעשה על ידי אנשים מיוחדים. אנשים מציינים שכשיש את תחושת האחווה בצוות, הקולגיאליות, זה מה שמחזיק אותם. שווה להם לבוא לבית ספר כי הם מרגישים בתחושת השתייכות כל כך רבה. אפרופו כאן, הסיפורים הקשים ביותר הם על חדר המורים. זאת אומרת, בעיות משמעת והורים וזה, אבל זה שבחדר המורים קשה, זה אחד הדברים שמאוד מאוד מתסכלים. אז האחווה בצוות, זה הייתה אחת מאמות המידה שראו בבתי הספר שלכם שהם זוכים בפרס על כך. הדבר האחרון זה תהליכי הערכה במקצועיות ובשקיפות. זאת אומרת, הערכה, ומי שלא מתאים גם אומרים לו לא מתאים, וראינו גם בפאנל שדיברו שרק לאורך כל הדרך, כבר האדם יודע שיש איזו בעיה ולא בסוף, בית הספר פועל במקצועיות ובשקיפות. יש כאלה, כשזה לא קורה, ואומרת, מה? שנת התמחות נוספת? הם לא אמרו לי, אתמול הייתי את המנהלת, היא לא אמרה לי. רק אמרתי לה, איך היה, מה יהיה עם שנה הבאה? היא אומרת, הכל בסדר, היא לא אמרה לי. כאילו, לפעמים אין שקיפות, אנשים מרגישים, לא מבינים איפה זה היה. הערכה מעצבת, הערכה מסכמת, לקראת רישיון בסוף הסטאז' ולקראת קביעות בהמשך. אז, הבה ונציץ לבתי הספר. קליטה מיטבית? כן, קיימת. אנחנו לקראת הטקס הזה ביקשנו מבתי הספר לשלוח לנו סרטונים. עכשיו, 28 בתי ספר שזכו היום בפרס ועוד 18 בתי ספר שזוכים בתעודת הוקרה בקשו לשלוח סרטונים. לא כולם שלחו. לא כולם קיבלו את הבקשה.
ועוד לא כולם קיבלו את הבקשה. אז, אז, אז מי שקיבל את הבקשה ושלח, זה רק 14. אז לכן, מי שמופיע, תמיד נעים לו לראות את עצמו, או ההפך, כאילו, אוי, איך יצאתי, איזה שמנה, כאילו זה ככה אני אומרת שאני רואה איך זה נראה. אבל מי שנמצא פה, נמצא. מי שלא, זה רק, אל תיפגעו, זה לא אומר שאצלם יותר טוב, פשוט הם שלחו. עכשיו, מתוך מה ששלחו, יש כאלה, הגדילו לעשות, עשו המון המון סרטונים. אז לקחנו גם רק חלק. אבל כל חומר הגלם, אנחנו גם עורכים אותו, וזה יעלה באתר שלנו. הסרטונים יכולים להוות השראה וגם איזשהו טקסט ללמידה למנהלים אחרים ולחונכים אחרים. אז אנחנו נראה קטעים מתוך הסרטונים ככל שנרגיש שהקהל עוד איתנו. הסרט הוא כ-10 דקות, ובעצם למה אני מביאה אותו פה? כי מן הראוי היה להביא לכאן את האנשים שיספרו. אבל בגלל שאנחנו קבוצה כל כך גדולה, אז נראה את זה בסרט. כבר דיברתי די, והבה ונצפה. אז אנחנו מציצים לבתי הספר. הנה. היו הרבה חששות לפני שנכנסנו לבית הספר. היו לי הרבה קשיים ופחדים. אחרי ששמעתי כל כך הרבה סיפורי אימה למיניהם על קבלת סטאג'רים, על מה זה בכלל להיכנס לתוך מערכת חינוך. כן, אני פה. אני לא יכולה להיכנס. התחלתי את דרכי עם הרבה פחדים, עם הרבה חששות. אולי אני לא אצליח. זה נראה לי גדול עליי. היה לי מאוד קשה להגיע לבית ספר גדול. מורים, תלמידים, חונכים. עם הרבה שאלות, עם הרבה בעיות, עם הרבה דברים שלא ידעתי. אין קליטה. השנה הראשונה והשנייה הן בעצם השנים הכי חשובות אצל המורה, ואין אלה שיקבעו אם המורה ימשיך את עבודתו כמורה או שהוא ירצה לפרוש. אני מאמין שלדמיות שהמורה מוגש בתחילת דרכו בהוראה יש השפעה גדולה על עיצוב זהותו החינוכית כמורה. לכן, למנהל והצוות המורה בבית הספר יש תפקיד חשוב ומשמעותי בתהליך ההדרכה והקליטה של המורים החדשים. כדי שתהיה קליטה מיטבית, צריכה להיות תשתית איכותית. ברוכה הבאה לבית הספר הראשון שהגעתי לכאן, הרגשתי אווירה כזו בבית הספר של אחדות כזאת, מהרגע הראשון. בתיכון הרצוג קיימת מסורת ארוכת שנים בקליטת מורים חדשים, ואנחנו מאמינים שמורים חדשים זקוקים לקבל ליווי הן בפן המקצועי-פדגוגי והן בפן הייעוצי. כל מורה חדש מלווה על ידי מורה חונך מצוות מורי המקצוע. הוא מלווה על ידי כלל מורי המקצוע ונתמך על ידם בכל שעה ובכל הפסקה. מה שתפס אותי היה צוות המורים כולו, במיוחד זה צוות המורים לאנגלית. הם ממש לקחו אותי ועדפו אותי ואת כל המידע ותכנים ודברים שהייתי צריך לדעת, את הכל הם בעצם נתנו. כל תהליך הקליטה למעשה נעשה בכמה וכמה מישורים, קודם כל כמובן דרך פגישות צוותיות, שבועיות, שבהם אנחנו עולים ומדיינים בכל מיני נושאים מקצועיים, ועד פגישות אישיות פרטניות שבהם עולים גם הנושאים המקצועיים, גם נושאים בירוקרטיים וגם כל מיני עניינים שקשורים לניהול כיתה, ניהול משמעת. מתחילת הכניסה לבית ספר וכל ההתמודדות עם הכיתה, החל מבעיות משמעת ועד לנושאים שאני רוצה להעביר בכיתה. כמורה ותיקה עם ניסיון, יוצרת לה בכיוונים מתודיים, דידקטיים, מביאה לה מאמרים קצת, אנחנו פותחות נושאים שהיא מעוניינת לדעת עליהם. דונה הגיעה אלינו לפני כשנתיים, מלאת מוטיבציה. אני נכנסת אליה לכיתה, גם למודלינג, אנחנו יושבות על מערכי שיעור ביחד. מהיום הראשון שלי בבית ספר נופים, קיבלתי ליווי צמוד ממורה,
שנתנה לי בעצם מענה על כל השאלות שצצו לי בתחילת דרכי. אני רואה את תפקידי כתפקיד כפול. החלק הראשון של תפקיד זה, זה להעביר את הפילוסופיה החינוכית פדגוגית שלי לפרחי הוראה. התפקיד השני שלי הוא לתת להם סדרה של עצות מעשיות איך למלא את תפקידם המקצועי בצורה טובה. בדיוק את העצות הטובות האלה, לכתוב עם טושים צבעוניים על הלוח. אחד הדברים המרגשים שקיבלנו במהלך השנה מהמורות הוותיקות, צרור עצות למורה בתחילת דרכה. בואו תספרו לי מה אתם רואים. תהליך של קליטה של סטאג'רים יוצר עבודת צוות משמעותית מכיוון שיש שיקוף של תהליכי עבודה. צפו בי, צפיתי בהם משובים לכל אורך השנה. אנחנו כל הזמן בודקים את הפעולות שלנו, את העבודה שלנו, את התהליכים שאנחנו מקדמים, את ההחלטות שלנו. ומי שמרוויח זה אנחנו והתלמידים. שנה שעברה נקלטתי בבית ספר בתהליך קליטה שלדעתי היה מאוד חיובי. התהליך כלל ליווי אישי על ידי מורה חונכת, פגישות שבועיות עם יועצת בית הספר, שבהם יכולתי להעלות את הקשיים ואת הבעיות שלי. במהלך השנה המורים קיבלו אצלי אוזן קשבת, דלת פתוחה. חלק מהתמיכה שלי במורים החדשים ובסטאג'רים, כולל שיחות אישיות איתי וגם סדנאות שאני עושה בתחילת שנה ואמצע שנה. להגיע ככה כבר ליום הראשון של הלימודים עם ארגז כלים מוכנה ככה לצאת לדרך עם כל הביטחון הזה והידיעה שקודם כל יש מישהו מאחוריך. קליטת עובד הוראה חדש שיצא בראשון בבניית מחויבות לארגון, לכן אני מודעת היטב לחשיבות של המעורבות האישית שלי. אני יוצרת הרבה הזדמנויות על מנת להקשיב למורים ולהציג בפניהם את החזון. מהיום הראשון שנכנסתי לבית הספר קיבלה אותי החונכת שלי. התפקיד שלי זה לתת לו תמיכה, מקצועית ונפשית. דרך שיחות אישיות, או דרך תצביעות, וגם דרך לימדת עמיתים. בזמן שהגעתי לבית הספר, הרגשתי הכלה מכל עובדי בית הספר, דבר שגרם לי לאהוב את המקצוע וגם להתקדם יותר. היא עזרה לי מאוד בהשתלבות בסגל ההוראה ועזרה לי מאוד בהכנת השיעורים, בדפי עבודה. הייתי חונכת של ליטל שוורץ במשך שנתיים והתחלנו מההתחלה שכמורה חדשה נכנסה לשיעור חסרת קצת ביטחון ולא ידע בדיוק איך ללמד ולאט לאט, צעד אחרי צעד היא קיבלה אותי, קירה אותי לצוות, נתנה לי חומרי עזר, תוכניות עבודה. הייתי מתקשרת אליה אחרי שעות בית הספר, תמיד הייתה פנויה, כל שאלה שהייתה לי. ועכשיו היא מורה, היא מחנכת, היא מלמדת בחטיבת ביניים, בחטיבה עליונה, בהצלחה רבה. הרצון הזה, היכולת הזאת גם לתת מהידע, היא לא מובנת מאליו בעיניי בכלל. ברוך השם, זכיתי להיקלט כאן ממש, ממש בשמחה. הגעתי לפה סטאג'רית עם המון כוונות ורצונות טובים. הגעתי למשגב וקיבלה אותי רכזת לקליטת מורים חדשים. ואני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדיה. אם זה בימי חמישי עם קצת בכי של לחץ, אז היא הייתה שם בשבילי, והיום אני גם רכזת שכבה. בשנה הראשונה הייתי מורה מקצועית, בשנה השנייה קיבלתי חינוך כיתה והמשכתי ללמד את מקצועות ההוראה. עכשיו אני מתחיל את השנה השלישית כרכז שכבה גם. בשנים האחרונות אני מלווה מורים חדשים בתוכנית של אימון אישי. המורה מביא את עולמו מתוך השדה, מתוך השטח, הוא מאמן את עצמו לחשוב אחרת, להתמודד אחרת עם מה שעובר עליו במהלך השבוע. הרבה שנים, בערך 20 שנה, שאנחנו חונכים פה במדעי המחשב את הסטודנטים של ה-PDS. לשמחתי, אני מצליחה לקלוט משם מורים לעתיד בבית ספר שלנו. אחת מהן זאת גלית, שחנכתי והפכה למורה מן המניין. אני הגעתי להרצוג אחרי הרבה שנים בהייטק. ובאופן די מיידי, הרגשתי שהרצוג זה הבית שלי. אנחנו משתדלים עוד להתאים בין החונך לבין המתמחה. כמורה חונכת חשוב לי להציג ולתת תחושת ביטחון לדניאלה ומענה לכל שאלה. אני דניאלה, אני אכן מרגישה שהמענה ניתן ועוזר לי בתפקוד היום יומי בעבודה. במהלך השנה הראשונה ורד ליפתה אותי ולמדתי המון דברים, וזה היה בחייתי כמתנה. הליווי של נופר תרם לי רבות והעצים גם אותי. עמית הוא זה שחנך אותי,
עזר לי להשתלב גם מבחינה מקצועית, חנך אותי בשיעורים, מישב אותי, הכיר לי את התפקידים המרכזיים בבית ספר. אני זוכר את עצמי בתור מורה חדש שמגיע לבית הספר שלא הייתה לנו את האפשרות הזאת, ודי גיששנו באפלה. כל שנה נבטים בין 10 ל-25 מורים. חשוב לנו שהמורים החדשים ירגישו תחושה של שייכות בבית הספר, ולכן התרבות הבית ספרית עוטפת את המורים החדשים. איך בבית ספר כזה גדול, שיש בו 180 מורים, קולטים מורה ומנסים שמהרגע הראשון תהיה לו איזושהי קבוצת התייחסות והוא לא יאבד בחדר המורים. המטרה שלי לייצר סביבה מוכרת, ברורה, תומכת ואמפתית עבור המתמחה. בכל בית הספר כמעטפת שואלים כל הזמן האם הכל בסדר, האם הבנת את הדברים. תמיד יש מקום להצפת שאלות ובעיות, וכל אחת נותנת מהידע שלה, וגם לי זה קרה ככה, וגם לי זה היה ככה, ובואי נראה איך פותרים את זה. כולנו, בלי יוצא מן הכלל, אחראים ושותפים להצלחתו של המורה החדש וקליטתו בבית הספר. יכולת ההכלה והקבלה הם המרכיבים המרכזיים של חדר המורים של בית ספר מקיף ארטי ביושב. תמיד הייתה לי את ההרגשה שאני יכול לפנות לכל דרגות ההנהלה בבית ספר. כל בקשה, כל צורך, תמיד היה לו מענה וכל המורים בתוך המערכת, וזה לא דבר שהוא מובן מאליו. לפני 34 שנים הגעתי לבית ספר ביאליק, התקבלתי בזרועות חמות. שמחתי מאוד להחזיר את אותו הדבר למורה שהגיעה לבית הספר. אני מלווה מורים חדשים כבר הרבה מאוד שנים, ואני חייבת לומר שכל תהליך הקליטה זה תהליך שמאוד מעניין, מאוד מאתגר, ומסב לי הרבה מאוד סיפוק והנאה. בתהליך חניכה מתקיים דיאלוג שבו מועצמים שניים, גם החונך וגם הנחנך. במהלך תהליך החניכה מצאתי את עצמי לא מעט לומדת מהן וגם מעניקה להן מתוך הניסיון שלי. אני חושב שהדבר מאוד מאוד תרם לי, העצים אותי והעשיר את עולמי לא פחות מאשר את עולמי. צריך לציין שהתהליך הזה הוא דו-כיווני וגם אני נתרמתי. כשמורה לוקח אחריות על מורה צעיר, הוא משדר גם המורה שלו. העיקרון הפדגוגי של בית הספר מדבר על גילוי החוזקות שבכל אחד, חשיפה שלהם. חשוב שלמורה שמלמד במערכת יהיה את מקומו. מרבית המורים החדשים הנקלטים מקבלים תפקידים ההופכים אותם עד מהרה להיות משמעותיים בתוך בית הספר. הגעתי שנה שעברה, קיבלתי חנכת זין אחת, אני בנוסף לחינוך כיתה, אני גם אחראי לתרומה לקהילה. כמו בכל דבר שקשור בנתינה ובעשייה, בסופו של דבר, גם כל אחד מכם ירוויח מהפרויקט הזה. גם עטפו אותי וחנכו אותי, ומצד שני הרגשתי שיש לי מרחב פעולה. החופש, המרחב שקיבלתי פה כבר בשנה הראשונה, הדהים אותי, אני הופתעתי, היו רגעים שאמרתי לעצמי, רגע, שנייה, באמת, את נותנת לי עכשיו להקים קבוצת תיאטרון ולעלות על במה. יש להם מקום של כבוד בחדר המורים, למתמחים ולמורים החדשים, וכל אחד מהם יכול להביא לידי ביטוי את הדבר שהוא הכי חזק בו, הכי טוב בו. אני מכוונת ומעודדת את ליאן בדרך שלה להיות מורה. יש לה את הסגנון שלה, את הבחירות שלה. וזה בדיוק המרחב הזה שגורם לך להגדיל ראש, להרגיש את השייכות הזאת למערכת. אני מאמינה בהצלחה שלה. מורה חדש שנקלט באופן מיטבי בבית הספר, הופך להיות חלק מסגל המורים. תחושת השייכות שלו גדלה, המחויבות שלו לבית הספר גם היא גדלה, והוא בהכרח הופך להיות מורה יותר טוב. התהליך הוא מאוד מפרה, הוא מלמד, הוא מעצים. ככל שהזמן עבר, בזכות החניכה הזאת, בזכות האנשים שבאו ובאמת עזרו לי, אני מרגיש הרבה יותר בטוח. יומי הראשון נראה אחר מהיום. אני מרגישה את זה גם בביטחון שלי מול התלמידים. תהליך הקליטה החיובי הזה בסופו של דבר שיפר את יכולת ההוראה שלי בכיתה, נתן לי כלים להתמודד עם הבעיות שהיו, ונתן לי הרגשה שאני יכול להצליח במקצוע. בשמחתי הרבה, המורים שלנו, המתמחים והמורים בשנה הראשונה, מבקשים להמשיך ולהישאר ואכן נשארים ועושים עבודה נפלאה. בחמש שנים האחרונות קלטנו מספר C של 40 מורים חדשים, ואף אחד מהם, ברוך השם, לא פרש. רוב פרחי ההוראה שנחנכו כאן, המשיכו למערכת החינוך ואף הגיעו
תפקידים רמי דרג. אני רוצה להודות לחברי הוועדה שבחרו בתיכון הרצוג. אני רוצה לומר תודה למנהל בית הספר, תודה לצוות המורים. אני רואה במורים כסוכנים לשינוי, אשר מחובתם לטבח בקרבה ובקרב תלמידיהם את המודעות הביקורתית ואת הרגישות המוסרית הדרושות להתמודדות עם אתגרי החיים. תהליך קליטה מיטבי יצמיח דור חדש של מורים הרואים בהוראה כיעוד. יש לי הרבה מאוד אתגר וסיפוק מהעניין הזה. אני מודה על הזכות ללמוד וללמד בבית ספר שרואה בהצלחתי ובשילובי יעד. אני מגיעה לכאן עם חיוך, אני יוצאת עם תחושה נעימה. קליטה של מורים חדשים זו זכות גדולה, אבל לצידה חובה עצומה. המורים האלה יחנכו דורות של תלמידים במדינת ישראל שלנו. אני מאחלת לכולם להצטרף לתהליך חשוב זה, חלק מהכשרת מערכת החינוך שלנו לעתיד. איזה קהל, כמה פעמים אתם יכולים לשמוע הכל אותו דבר. טוב, האמת היא שזה באמת חוזר על עצמו, אבל לראות כל כך הרבה אנשים שאומרים את זה מהלב, כאילו הם אומרים את מה שכתוב בחוזר מנכ״ל, הם מספרים את זה מהסיפור האישי שלהם. הדבר הזה שהדברים קורים מלמטה ולא בגלל שמישהו אומר מלמעלה, זה דבר ענק. אז באמת אנחנו פה בשביל להציף את זה, להגיד את זה. וגם הסרטון הזה וחומרי הגלם כולם, וגם אם יש לכם עוד, אנחנו נעלה את זה לאתר, אנחנו נפיץ את זה. ותדעו לכם, תרבות זה דבר מדבק. רואים משהו מצליח, אומרים, גם אנחנו נעשה את זה. אני גם רוצה שהמורות ככה ידברו. ועכשיו, אנחנו נעבור באמת לטקס חלוקת הפרסים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם רגע על הפרס, שכאילו שהכל יהיה מדויק, ואז נעבור. בעצם אנחנו... הגישו 113 בתי ספר, הגישו מועמדות. גם עצם זה ש113 בתי ספר בישראל אמרו, ראוי אני. אפילו עצם העובדה שהם הגישו את זה למועמדות, זה דבר מאוד מרשים. סופו של דבר היו ועדות, וכל המפקחים הרפרנטים במחוזות עם חברי הענף, היו בוועדות מחוזיות ונבחרו מכל מחוז 4 בתי ספר כזוכים בפרס, ועוד בתי ספר לתעודות הוקרה. עכשיו, כל בית ספר זכה ב-5,000 שקל. עכשיו, איך אנחנו נותנים את ה-5,000 שקל? אני רוצה רגע על זה להגיד, בשביל ש... מה? קצר. כן. בעצם, הדרך שאנחנו יכולנו להעביר אל בתי הספר, זה בחינוך ההתיישבותי, דרך המנהל לחינוך התיישבותי, והכסף עבר אליהם, ואתם, אני מביאה לכם, עם התעודה גם אסמכתה, שאז אתם פונים לתקציבן ואתם תראו את זה. הם אמרו לי שתראו את זה בעוד 10 ימים. זה עובר ביום ראשון הזה. והבתי ספר האחרים, העברנו את זה לרשות. אבל לפני שהעברנו לרשות, כל ראש רשות היה צריך להגיש מכתב שהוא מתחייב שאת ה-5,000 שקל האלה הוא מעביר לבית הספר, ואת זה אתם קיבלתם. כלומר, אתם מקבלים תעודה ומאחורה את ההתחייבות של ראש הרשות. עכשיו, זה גם גרם שראש הרשות יודע שזכיתם, אז זה גם דבר חשוב, וזה הדרך. ועכשיו, אנחנו נזמין, ובראשונה נזמין את מחוז תל אביב, כי גם מכבדת אותנו מנהלת המחוז, את גם תגידי אולי כמה מילים מטעם מנהלי המחוזות. מי יהיה לנו בשולחן הנשיאות? כל פעם אנחנו נזמין את אייל, אז אתה תישאר שם, כסמנכ"ל וראש המנהל. יהיה מנהל מחוז או נציגי מנהלי מחוז, יעמדו המפקחים הרפרנטים, וגם נזמין שניים מנציגי הענף שלנו שהם השקיעו והתמסרו הכי. כלומר, זה היה פרויקט של כולם, אבל תמיד יש מישהו שזה הבייבי שלו. כמו שלאחרים, יש בייבי אחר. אז זה דוקטור ורדה צימרמן ומר משה מאיר. אז משה וורדה אתם גם מוזמנים, אתם תהיו מהקבועים, אייל, ונציגי המחוזות, איש לפי מקומו. ואני רק רוצה להגיד מילה לעמית טוב שלנו, נוח גרינפלד, מנהל האגף להכשרה, שפתחת את היום, והנה אתה גם איתנו עד סופו, אז באמת, תודה רבה.
שלי. אז בראשונה מחוז תל אביב. נזמין אותך רק לשאת דברים, ואז נזמין את בתי הספר. דברים קצרים, כי אמרנו שכבר היו יותר מדי חזרות. אחר צהריים טובים, ואני מתרגשת להיות כאן, קודם כל כמובן בשל בתי הספר של מחוז תל אביב, אבל גם של המחוזות האחרים. וזה מרגש להיות כאן, כי אני רואה את קפיצת המדרגה ואת ההתפתחות בתחום הזה, כי אני יכולה להגיד שכשנכנסתי לתפקיד ובדקתי נתונים, אני אדם שבא מתחום הנתונים, מאוד הדאיגו אותי הנתונים לגבי מורים חדשים, וזה נקבע ביעד מחוזי, אני יודעת גם במחוזות אחרים, כי ראינו שאנחנו מאבדים קרוב ל-40% מהמורים החדשים בשנים הראשונות. ומצד שני, רמת הפונים להוראה, ללימודי הוראה, בסך הכל השתפרו, ובאמת פונים אנשים עם נתונים מצוינים, פונים גם אנשים שעברו הסבה, ואנחנו יודעים שלא תתרחש למידה משמעותית, ושום תוכנית אם לא ההון האנושי שיהיה במיטבו. ובסופו של דבר, מה שחשוב זה כשנסגרת דלת הכיתה, מי עומד מול הילדים, איך מדברים אל הילדים ואיך מעבירים. שום תוכנית, שום רפורמה הכי נפלאה בעולם לא תצלח ללא האנשים הטובים בשטח. אז כל הסיפור הזה של קליטת מורים חדשים, אני חושבת שזה צו השעה לשיפור באמת ההון האנושי שלנו. תראו מה זה עושה למורים הקולטים. אני רואה פה מה קרים עכשיו. מהמקום הקודם. כשצוות מתגייס, אז תראו את הפיתוח המקצועי של הצוות, ובעצם זה משפיע על כל הארגון, וכולם באמת יוצאים נשכרים. אני השנה ראיינתי בכמה נקודות זמן מורים חדשים, ואני מוכרחה להגיד לכם שמהשיחות, במיוחד, במיוחד, יצאתי מהפגישות האלה מאוד מאוד אופטימית. מאוד אופטימית. יש לנו לאן לכוון, יש לנו הון אנושי מצוין, אנחנו רק צריכים לשמר אותו. מיטב הברכות והערכה מכל מנהלי המחוזות, ממני על העבודה הנפלאה שעשיתם, תעשו ואתם עושים, לכל הרפרנטים המחוזיים, באמת חבורה שלמה שהיא חלק מהפיתוח המקצועי שכל כך חשוב לנו. אז יישר כוח. תודה לחיה, ועכשיו תראו איך נעשה את זה. אני אקריא את השמות של המחוז ושל המפקח הרפרנטית, ואת שמות בתי הספר, שזכו בתעודת הוקרה ושזכו בפרס כספי. כל אחד ילחוץ ידיים וישאר לעמוד כאן לתמונה קבוצתית של המחוז. ואחר כך נעבור למחוז הבא. עכשיו אנחנו הולכים לתקטב אותה, כי זה חלק שהוא קצת מלא, אבל מצד שני, לשמוע התכנסנו. אז בבקשה. מנהלת המחוז גברת חיה שיטאי, מפקחת הרפרנטית שלנו זה גברת נילי ניבני, אז את מוזמנת. נילי היקרה, ועכשיו. בתי הספר שזכו בתעודת הוקרה ויעלו המנהלים איש איש ממקומו ל... לא, אני התחלתי. טוב, בית ספר הפסגה על שם יעקב כהן בקריית אונו, גברת מיכל רוזנשיין. אוהל שם ברמת גן, מר שמואל קינן. בית ספר נישואים ממד בפתח תקווה, גברת תמי שטרנליכט. ונעבור לבתי הספר שזכו בפרס כספי. בית ספר נופים בתל אביב, גברת סמדר מוז. צייטלין בתל אביב, בתשע"ד המנהל היה צוריאל דביר. ובשנה הזאת מר שמעון אש. בית ספר נטעים ברמת גן, גברת מרב שרייבר. ובית ספר שרת בקריית אונו, גברת אושרה גבילי דודוביץ'. זהו, מה? בהצלחה, אין שר פועל. איזה? פתח תקווה. שניים שניים. לא למחיר. לא, אין. עושה ככה, לא יהיו תמונות. הנה, עכשיו אנחנו מתיישבים.
מחיאות כפיים לצוות הקליטה המיטבית מחוז תל אביב. יופי. ועכשיו מתל אביב, הנה אנחנו מסיימים, אנחנו עוברים למחוז חיפה. במחוז חיפה נמצא איתנו כאן סגן מנהל המחוז ומפקח הרפרנט רמי בן גריה. רמי גם מייצג את הנהלת המחוז וגם היה היועץ שלנו לכל עניין הפרס. רמי, בבקשה, מוזמן מכאן. ובתי הספר, נזמין בבקשה את המנהלים. מנהל בית ספר מעגנים ומעגן מיכאל, גברת מרגלית מור. מנהלת בית ספר ביאליק, גברת תמר רבינר. מנהלת בית ספר עופר בחיפה, גברת סיגל לב. מנהלת בית ספר רוגוזין בקריית אתא, מנהל מר ארז מזרחי. אז איפה שמי? זה בית ספר רוגוזין בקריית אתא, נמצאת פה המנכ"לית עצמה, לא רק מנהלת בית ספר. ברוריה אספר, בבקשה. תודה. אופן? לא. מעגנים. מעגנים. נכון? מעגנים. זהו. אל תתלונן, רמי. זה חלק מהסיפור. זהו. ומחיפה אנחנו עוברים לדרום. אני יודעת. נציגתה של מנהלת המחוז, גברת אמיר החיים, נמצאת איתנו. זאת גברת אילנה בן זקן, מוזמנת לבמה. בתשע"ד הייתה גברת אליזה כלפון, שהיא גם מופיעה בספר, והנה עכשיו אילנה תבוא בעוד יותר. אני נפצעתי כששמתי. תקשיב, נפצעתי כשדבקתי לשמוע את הדם שלי, סליחה. מחוז דרום כבר הגיע. אתה היית בוועדה אצלנו. נכון. עכשיו רגע, רמי, טוב. בתי הספר במחוז דרום שזוכים בתעודת הוקרה הם... בית ספר נועה מדעית ושיעה בכפר מימון, המנהל מר אבניאל כהן. בית ספר אלומים באשדוד, גברת סילבי מלר. בית ספר תורני סביבתי במצפה רמון, מר אריאל הנדלר. והזוכים בפרס כספי, בית ספר אילנות באשדוד, גברת אבא תותאי, כבר ראינו אותה היום. בית ספר גרוס בקריית גת, מר מוטי וקנין, ראינו אותו גם בסרט. בית ספר מקיף בב בבאר שבע, גברת מתי מינדלין. בית ספר האלה בכפר מנחם, גברת רונית חזן. תראו, תוך כדי הצילום, בעצם מה אנחנו מצלמים פה? אנחנו מצלמים לעצמנו את התמונה הזאת
של האנשים שמובילים את הקליטה בבית ספר שלהם. זה דבר ענק, שמנהל בית ספר מוצא לנכון לעשות מהקליטה אישו, לכבד את המורים החדשים ואת המתמחים. אז תודה, לוס, מכירת גת. רגע, עמוד, תראה את התעודה. יופי, תודה. מבקש, ממש. רונית חזן. פחות דרום. יופי, במחוז דרום לקבינה קבוצתית למטה. בית ספר האלה. רונית, רהוטה, ברורה, עומדת על דעתה, זה מדהים, שמעת את השעה? מגיע לה עוד פעם, נמצא פה. כל הכבוד. אז היא נשאר. המנהל לחינוך התיישבותי. זה עובד. רונית. המנהל לחינוך התיישבותי. המחוז הזה. הנציג של מנהל המחוז והנציג של המפקחת הרפרנטית שנמצאים היום ביום עיון אחר שלהם עם המנכ"לית, זאת המדריכה שלנו, רותם גובר. אז רותם מוזמנת לבמה להעניק את התעודות ואת הפרסים. בית ספר בבאר טוביה, מר אריה ברנע, תעודת הוקרה. בית הספר קנות, הגברת עירית פרירה. בית הספר מכפר גלים בחוף הכרמל, גברת יוליה ארגמן. ושל מי את? קנות, מצוין, נתלי. בית ספר עמקים בתבור מזרה, מר דודו גורן. ונעבור לזוכים בפרס הכספי, בית ספר דרור בצומת בני דרור, גברת אריאלה בן ארי, שמענו עליהם גם בסדנה. בית החינוך המשותף בחוף השרון, מר אשל קליינהאוז. אשל הוא גם דבר הזוכים, אז נשמע אותו אחר כך את דברו. הוא אמור להתפגש איתי, הוא יכול שהוא בא. עניתי לו, דבר. אשל? יש פה צילום. כן. תלה והם צלמו מפה. בית ספר משגב במועצה האזורית משגב, מר אמיר הרפז. הנה יצאת מהסרט. בית ספר כדורי במועצה אזורית גליל תחתון. יש לנו צוות, מר יונה גור, גברת דלית אביגד ומר הלל הילמן. ברוכים כולכם, באו לבמה. רגע, תודה שירו. אני כל כך מעריכה שכולם נשארים פה עד לסיום הטקס גם לשמוע את דבר הזוכים. אז כל מי שהיה בבמה חוזר ונשאר איתנו. ונעבור למחוז ירושלים ומנחי. נציג הנהלת המחוז, המפקח מר דוד סעדיה, שהוא גם הרפרנט משנה זו, שנה שעברה הייתה הגברת דליה אבידני פיל. דלית, בבקשה. דלית, יונה. כן, גם הוא חדש. היא לא הגיעה? גם הוא. נברתי על רמת הלב שלכם. להיות כדורי. אנחנו לא נצליח. אז אני קוראת את בתי הספר שזכו בתעודת הוקרה במחוז מנחי בירושלים. בית ספר... מה? אולי בעתיד נעשה שני פרסים, לחוד למנחי, לחוד לירושלים, הפעם זה ככה היה יחד. טוב. בית ספר כפר אדומים בכפר אדומים, גברת אמירה פרלוב. בית ספר בני ברית בקריית יערים, גברת אפרת חוזה. בית ספר עין ערים בירושלים, גברת עופרה דוידוביץ'. בית ספר יפה נוף בירושלים, גברת יוספה אור. בית ספר גבעת גונן בירושלים, גברת יפית גרין. ובית ספר קשת תלפז בירושלים, גברת שגית קליימן. תעודת הוקרה. בוודאי. ובפרס הכספי. בתי הספר הזוכים, בית ספר אבו גוש, ואבו גוש, גברת נור חטיב, נור, הנה נור, בית ספר היובל במודיעין,
גברת גאולה ציטרונוביץ', בית ספר דקלים בירושלים, גברת גיל עסק, ובית ספר ארזים בירושלים, מר ראובן בביאן. כבודו? כל הכבוד. אשריך. כמה צלמים, יותר גרוע מחתונה. היועצת שמייצגת את מנהלת בית ספר דקלים. חנן, יש פה בקשה. מה זה נגמרה הבטריה? חבר'ה, יש רוח. כמה נתלומד? מה קרה? מה נהיה? תודה רבה. רגע. מחוז, מרכז, נציגת מנהלת המחוז, נציגתה של עמליה חיימוביץ', גברת רוחבה. המפקחת הרפרנטית הייתה השנה שעברה דוקטור שושנה פלאבין, והיום הרפרנטית גברת הדר תימור. אז מוזמנים להעניק את התעודות. הדר, בבקשה. בתי הספר הזוכים בתעודת הוקרה במחוז מרכז. בית ספר נופי החורש באלפי מנשה, גברת שרית ציפרמן. בית ספר צוקים בשוהם, גברת ישראל עדיק שטרוכל. והזוכים בפרס כספי, חטיבת הביניים החדשה יהלום בשוהם, גברת אביבה וגנר. בית ספר הראל בלוד, גברת חנה מסטרוב. בית ספר הרצוג בכפר סבא, גברת סמדר גולדשטיין. וחטיבת הביניים שזר בכפר סבא, גברת טוביה רוזנברג. לא כישארו. חנן. את התעודה? יופי החורש. זהו. בהצלחה. איך שכחתם שזכיתם? איך שכחתם? חנה, איפה תודה? גם את לא הזכרת לנו. שזכיתם, בביקור. כן? אבל את סוף סוף. חנה, את זוכרת איפה נפגשנו פעם ראשונה? באתי אליי. תודה. תודה רבה. אחרונים חביבים, מחוז הצפון. אני אגיד לשרה אחרי שהיא תקרשתלו לדור, זה לא, אני אגיד לשרה שתבוא. אחרונים חביבים, אחות צפון, המנהלת אותו מסימכון, הרפרנט מהשלום אדרי, ייצג אותם דוקטור חנן שטיין, שהוא היה חבר הענף בוועדת הצפון. תודה. אני מאוד מעריכה את כל הזוכים שנשארים עד לשמוע את דבר הזוכים של המנהל אשל, שבזה נחתום בעצם את האירוע.
אז ממחוז צפון, בתי הספר שזכו בתעודת הוקרה, בית ספר שחף... מההתחלה, בית ספר שחף בדגניה, גברת בקי חפץ, ובית הספר הרב תחומי שחקים בנהריה, מר אבי מנשס. וזכו בפרס כספי, בית ספר וילקומץ' בראש פינה, גברת אסנת רון רסקי, בית ספר אורט ביוקנעם, גברת עדה, אברקיין שמש, אברקיין שמש, זהו, אמרתי לו, שב תעבוד רגע. אבר כהן שמש, בית ספר מחט בתמרה, מר בסם אבו אלהאדה. כן, אני יודע, אבל זה נכון. זה כבר שחר, אני לא יודע. אני מודה מאוד על, כאילו, על הצוות שלי, קודם כל הצוות שלי הנפלא, שהגיע יחד איתי לחלוט את הפרס, ומשרד החינוך על ההוקרה והערכה. תודה לכם. בית ספר ביר אל אמיר בנצרת, גברת אמינה מוסלח. מה? יוקנעם, כל הכבוד. אני מכירה את הטקסט שלך, מה שמך? עדה. את עדה אברקי. אבר כהן שמש. תודה לך. כמה צלמים בכל מקום שלה? מחוז צפון? אורנה! של מי זה הפסגה? של מי זה הפסגה? איזה משמעות? זה שלנו? אז למי נתן? זה של הוא ייקח את זה. לא, זה אורך שהוא ייקח את זה. זה ליאל. עוד אחת. טוב, יאללה. תודה, מכובדיי, ועכשיו. האמת שכל מנהלי בתי הספר ביקשו לבוא כאן ולהגיד תודה, אבל אנחנו בחרנו נציג להם שיהיה להם לפה. אנחנו מזמינים את נציג הזוכים, מר אשל קליינהאוז, בבקשה. שרה, שומעים אותי? שרה, שרה, אם נותנים למורה חדש יום חמישי שעה תשיעית ללמד, מה זה אומר? שהוא חוצץ בגופו בין התלמידים לבין השבת, בטח לתלמידים חי שלום, שאין להם יום שישי שלא לומדים, אז אני מרגיש ככה קצת, אבל אנחנו נתגבר, אני... רגע, יש פה את תמונות. אני לא יכול להזכיר את כל השמות, כי בטוח אני אשכח מישהו ויהיה עלבונות, אז אני ככה אגיד בכללי שאני רוצה להגיד תודה לאנשי משרד החינוך מגף ההתמחות והכניסה להוראה, לאייל ושרה, שהיה לי כבוד לעבוד איתם גם בקבוצה אחרת, ועוד עם כל הקבוצה, גם עם נוח, הקבוצה של אקדמיה שדה, וגיליתי שיש אנשים טובים שם בכל מיני בניינים במשרד החינוך שמסומנים כלא בהכרח, אז גיליתי שם אנשים טובים וזו הייתה חוויה טובה. עד לפני כמה שנים כמורה וכמנהל לא הכרתי בתווך שנקרא קליטה, ובטח לא הרגשתי את הסטטוס של מורה חדש או מורה בהכשרה. המעבר היה חד כסכין ולעיתים חותך כסכין. משלב ההכשרה עברת באבחת הראשון לספטמבר מפרח הוראה למורה מן המניין. מה קרה לעלי הכותרת במעבר זה? זו שאלה קשה. נזרקת אל המים, לעתים שחית, לעתים טבעת ותמיד בלעת המון מים. פה המים החמים, שרה. מורים ותיקים
הושיטו עזרה בדמות כך גם היה אצלי, אם תעבור את השנה הזאת אתה יכול לעשות הכל. וכך כמנהל שגיתי לחשוב שהמורים שאני קולט יגיעו להם מוכנים ומבושלים. רק אשבץ אותם לכיתות וכל הידע שרכשו במסגרות הלימודיות ותעודת ההוראה יבוא לידי ביטוי. הם ינו במרחבי הכיתה ובית הספר ויעשו את מה שלימדו אותם לעשות אי שם בתעודת ההוראה ומוסדות ההכשרה. תפיסה בינארית וילדותית זאת הפכה על פניי במהרה, קצב קליטת ופליטת המורים היה גדול כל כך שהתשתי את צוות המורים ויצרתי חוסר רציבות וכנראה גם הפסדתי כמה מורים טובים אשר נפלטו בתום השנה הראשונה או השנייה הקשה והסיזיפית. ההנחה שיש להקצות לקליטת מורים מחשבה, משאבים ותשומת לב נשענה בראש ובראשונה על הצורך המיידי והזועק מהשטח ועל האקסיומה שמורים טובים הם לב ליבה של מערכת החינוך ולא שום דבר אחר שלא ישמעו אותנו באבני ראשה. הפעולות שנקטו בתי הספר הנוכחים במעמד הזה נשענו על אותו צורך והיטיבו משמעותית עם בית הספר. בנוסף הם הציבו מודלים ודגמים שונים לקליטה מיטבית והכשרה מיטבית של סגלי ההוראה, דגמים אשר אני מקווה ייכנסו לליבת הכשרת המורים. תודה לאנשי משרד החינוך אשר ראו אותנו, רואים את המורים שלנו. כל איש חינוך צריך אחר משמעותי אשר יראה אותו, ידריך אותו ויכוון אותו, ועל כך התודה לגף ההתמחות והכניסה להוראה. במעמד מרגש זה ראוי לשאול, עד מתי נחשב מתמחה מתמחה? לא התקבלו תשובות פורמליות. מתי כבר נכנסת להוראה? לא התקבלו תשובות בעלות דלת אחת וחדר אחד. ומתי כבר אינני חדש? אפרופו מה שיאללה אמר. אני חושב שרצו לשאול ולתת מענה, תמיכה, ליווי והדרכה למורים לאורך כל שנות הקריירה שלהם. אני יודע שאולי זה עניינו של גף אחר, אבל אם רק נדאג לכניסתם החלקה של המורים למערכת ולא נדאג להמשך הישארותם, הרי שהמהלך יהיה חלקי, ואני מאחל שזה יהיה השלב הבא והפרס הבא של אנשי החינוך שנמצאים פה. תודה רבה. שקף התודות, התרגש, ראית יום חמישי, ונגיד בעל פה. תודה רבה, אני רוצה באמת להודות, דבר ראשון, למי שבאגף שלנו עבד על זה מאוד, דוקטור ורדה צימרמן ומר משה מאיר, אחרי שפתיים. תודה בהזדמנות זאת לכל צוות הענף שאייש את כל הוועדות המחוזיות ונסע לביקורים, ויחד איתו המפקחים הרפרנטים ונציגי המוסדות האקדמיים, תודה רבה. תודה לכם על שעות ארוכות של ביקורים וראייה. כל פעם אמרו לי, הפסדת, שרה, הפסדת, לא יודעת מה קורה בבתי הספר. אבל באמת הם הלכו לשם, זה המון שעות. אז תודה רבה. תודה רבה לצוות מכון מופת, לנעמה עדין, לצוות הגרפיקה שעזר לנו מהוצאת הספר, לחניתה שערכה את הסרטון. ותודה ענקית לכם, בתי הספר, הזוכים, ולכל רכזי ההתמחות והכניסה להוראה ורכזי היחידות של שלב הכניסה להוראה, שיום סיק כזה הוא איזשהו רגע של נחת בעבודתנו המאתגרת והמורכבת ולפעמים גם כפוית הטובה. אז היום הזה אנחנו יוצאים הביתה לשבת, באים עם מצב רוח, קולטים את כל המשפחה בקליטה מיטבית. בהצלחה וכל טוב.